הלו. היי, שומע? שלום דיוויד ברוזה. אצלכם באמריקה הכל על העוקם. אולי תסדר את זה? בסדר, ככה בואו נדבר. או, בואו. בעידן הטכנולוגיה אנחנו צריכים ללמוד להתארגן. איך אתה מבלה שם בניו יורק? זה לא נקרא בילוי, אנחנו נמצאים בבידוד ומתרגלים לבידוד. זה לא פ... זה... האמת שאני מקשיב לחדשות בישראל, אז אני לא זוכר שאני בניו יורק לפעמים. אני מעדיף להיות בתל אביב במצב הנוכחי, כי אתה יודע שאנשים לוקחים את היוזמה, פה אתה לא מרגיש שיש יוזמה. אין להם את הביחדנס, אין. אין את... זה לא שבט. הרחובות ריקים גם אצלנו, וכולנו עם הבשורות וחיים, והנה אנחנו באים לסדר. משפחות שלמות ירגנו את הסדר דרך הזום, אז חשבנו אולי אתה יכול לעשות יחד איזשהו משהו שיראה לאנשים שבסופו של דבר יכול להיות טוב. תשמע, אם ראש העיר מנגן, אני רוצה לשאול אותך, זו פעם ראשונה שאתה עושה את זה. כן, פעם ראשונה שאני עושה מה שנקרא שירה בציבור, בלי ציבור. נכון. יאללה, אני מחכה לשמוע את החלילית שלך. חלילן מתל אביב. יהיה טוב. ברור. אני מביט מהחלום, זה עושה לי די עצוב. האביב חלף ועבר, מי יודע אם ישוב. הליצן היה למלך, הנביא היה ליצן, ושכחתי את הדרך, אבל אני עוד כאן, ויהיה לך. תודה רבה. תשמור על עצמך. אתה תשמור על עצמך, אני כמובן שומר על עצמי ועל אשתי, ואנחנו בבית. ואם נשמור על עצמנו, אז גם יהיה טוב. יהיה טוב. להתראות, דיוויד. חג שמח. תושבות ותושבים יקרים, את חג הפסח הזה כולנו נזכור. אז תמשיכו לנהוג על פי הנחיות, אל תיסעו אל ההורים או למשפחה, וגם אל תערכו אצלכם. אני מאחל לכולנו, שלמרות המרחק הפיזי, נרגיש ביחד בלב. חג פסח שמח, ושרק תהיו לי בריאים, ועוד יהיה טוב.